שלום. אחד הדברים היותר מרתקים שהרבי מחב"ד אמר בשנה או בשנים האחרונות לפני שהוא עזב אותנו, זה לקבוצת אורחים שהייתה אצלו בכ"ו ניסן תש"א כמדומני. והוא אומר להם, ככה מיד אחרי פסח, שמתם לב לעובדה שבליל הסדר בירכנו בברכה המרכזית של ההגדה, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר גאלנו וגאל את אבותינו. גאלנו? אתה מדבר על מה שהשם גאל אותנו, לא רק על מה שהוא הוציא אותנו ממצרים, אל מה שקורה איתך היום. מה שקורה איתך היום, לראות את זה, זה חובה מרכזית. על זה אנחנו אומרים בהגדה, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. זאת אומרת, הרי לא היית במצרים. איך אתה יכול לראות? כי אתה מבין ואתה רואה איך השם גואל אותך עכשיו. מה שקורה איתך, מה שקורה עם העם שלנו. אז זה אתה מברך אשר גאלנו וגאל את אבותינו. עוד הוא אומר שם, כשאדם מתבונן ופוקח את העיניים ורואה, הוא יוצא בשמחה ובריקודים על מה שהוא רואה בעיניו, על מה שקורה לנו עכשיו. זו שיחה מרתקת, אני ממליץ לכל אחד לקרוא אותה, כי היא פשוט מאירת עיניים. וכשקוראים אותה, כל ליל הסדר נראה אחרת. אתה פתאום מבין שצריך לפקוח את העיניים. ובאמת יש נבואה שאומר אותה ישעיהו הנביא, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אני השם קראתיך בצדק. אומר הקדוש ברוך הוא, אני ממנה אותך ישעיהו הנביא. בשביל מה? לפקוח עיניים עיוורות, להוציא ממסגר אסיר, מבית כלא יושבי חושך. אני ממנה אותך לעזור לאנשים לפקוח את העיניים, רק לפקוח את העיניים. כשאתה פוקח את העיניים, אתה רואה איזה ניסים נפלאים השם עושה לנו, איזה הבטחות הוא מקיים בנו. כל ההבטחות שהקדוש ברוך הוא הבטיח ביד עבדיו הנביאים, אנחנו יכולים לראות, או כמעט כולם, כי אנחנו עדיין לא רואים את העיקר שבעיקרים, את הלב שבלב, את הלב של ירושלים, את הלב של העולם, את המקום שעיניו וליבו של הקדוש ברוך הוא נתונות שם, כן, הר בית השם, בית השם נלך. זה עדיין לא, אבל ברוך השם אנחנו מתקרבים. ואדם צריך להודות בליל הסדר, אפילו אם הוא לא יגיע לסוף. שהרי כבר שיצאנו ממצרים אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, אגם שיש לנו עוד דרך לעשות. עוד יש מתן תורה, ולצערנו גם חטא העגל וחטא המרגלים, ומתעוננים וקורח. זה לא מונע מאיתנו לשיר שירת הים, ולהודות לקדוש ברוך הוא. וזה כל הסוד של דיינו. דיינו? מה אנחנו אומרים בדיינו? אילו יצאנו ממצרים ולא קיבלנו את ממונם, אילו הגענו לים סוף, לא נקרא ים סוף, לא קרא לנו את הים, לא קיבלנו את התורה, לא נתנו יותר. מה, אנחנו מוותרים על ארץ ישראל? זה הבטחה. לא מוותרים. לא מוותרים לבית הבחירה, ודאי שלא. אבל על כל שלב, דיינו, לא שזה מספק אותנו. די בזה לומר תודה. די בזה להגיד הלל. די בזה לשמוח. די בזה להבין איזה טוב השם, ומתוך כך ביטחון אל המשך הדרך. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכנו לראות את בית הבחירה, אמן ואמן. Moment of wisdom, some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.